זכויות מרכזיות לנשים בהיריון במקום העבודה, חלק שני. 1. אסור לפטר עובדת בגלל ההיריון שלה, אפילו אם היא עובדת אצלך יום אחד בלבד. אם היא עובדת לפחות 6 חודשים, אסור לפטר אותה מכל סיבה שהיא, ללא אישור של הממונה על עבודת נשים במשרד העבודה. 2. עובדת שעברה הפלה, רשאית להיעדר מהעבודה במשך שבוע לאחר ההפלה. בתקופת ההיעדרות הזו, אסור לפטר אותה ללא אישור של הממונה על עבודת נשים במשרד העבודה. 3. עובדת שנמצאת בשמירת הריון על פי הוראת רופא, רשאית להיעדר מעבודתה. ההיעדרות זאת תהיה על חשבון ימי המחלה שצברה, אלא אם כן מקבלת גמלת שמירת הריון מהמוסד לביטוח לאומי. 4. בתקופת הזכאות לגמלת שמירת הריון, המעסיק מחויב להמשיך ולהפריש כספים לקופת הגמל של העובדת, אם מתקיימים כל התנאים הבאים. א', העובדת עבדה אצל אותו מעסיק לפחות 6 חודשים לפני תחילת ההיריון. ב', המעסיק שילם תשלום לקופת הגמל לפני כן. ג', בתקופת הזכאות לשמירת הריון, העובדת עצמה שילמה גם את התשלומים שחלים עליה לקופת הגמל. 5. העובדת חזרה מחופשת לידה, יש לה 60